אהלן, החלטתי לעשות הדרכה לאלבום שעשוי מקופסאות קורנפלקס. אנחנו כעיקרון לא אוכלים קורנפלקס, אז אני מקבלת את כל הקופסאות מהשכנים ומחברות, ושמתי לב שחלק מהקופסאות יש קרטונים שהם יותר איכותיים ויש קרטונים שהם פחות איכותיים. הקופסאות האלה ספציפית קצת פחות איכותיים, הקרטון עצמו מאוד דק ולא ממש חזק, אבל בגלל שכבר קיבלתי איזה 3 כאלה, אנחנו נשתמש בהם ונעשה אלבום ממוחזר מהקרטוני קורנפלקס, שבעצם יהוו את דפי הבסיס של האלבום. אני צריכה עכשיו לחתוך את הקופסאות קורנפלקס, ואני אחתוך חתיכה אחת באורך של 11 אינץ' על 7 אינץ'. השלב הבא יהיה בעצם לסמן את האמצע, אז אני חורצת כל שמינית מ5.5 עד 6.5, וכך אני אוכל בעצם לקפל את הכריכה שנוצרת לי, וזה בעצם מה שיהווה את הכריכה של האלבום. אז אחרי שקיפלתי ככה ובדקתי שהשדרה שלי גמישה ובסדר, אני מתחילה עכשיו לחתוך מהקופסאות קורנפלקס הנותרות עוד כ5 או 6 דפים בגודל 5.5 על 6.5, והם יהוו בעצם הדפים הפנימיים של האלבום. בנוסף לזה אני גם חותכת חתיכה אחת שהיא בגודל 6.5 על 4.3, שהיא תהיה בעצם החתיכה האחרונה לדפים הפנימיים. כשסיימתי בעצם לחתוך את כל הדפים הפנימיים בגודל 6.5 על 5.5, אני בעצם חורצת בצד של 5.5 ב4.3, וזה בעצם יהיה לי הלשונית קיפול בעצם שתרכיב לי את האלבום. כעת בעצם אנחנו נעבור על הסימן קיפול ונעדק טוב. השלב הבא בעצם יהיה להדביק כל לשונית לדף הבא לפי מה שאני מדגימה בסרטון. אני למשל כאן עשיתי טעות קטנה, שבעצם קיפלתי לצד המבריק יותר, ואז מה שקורה זה שזה קשה לזה יותר להידבק. אז אם מישהי משתמשת בקרטון כזה של הקורנפלקס, עדיף אולי להדביק בצד של הקרטון האפור ולא בצד המבריק יותר. עכשיו בעצם צריך להדביק את החתיכה היותר קטנה כדי שתסגור לי את הדפדפת הזו, את האלבום, בעצם את האלבום הפנימי. אז אני מדביקה בעצם על הלשונית האחרונה. בחתיכה האחרונה, שימו לב, אין לנו לשונית. זאת הייתה החתיכה היותר קטנה. זה הזמן בעצם לבדוק שיש מספיק דבק ושהכל מיושר ושהדפים יושבים טוב. אני גם נוהגת לשים על זה ספר מאוד מאוד עבה ולתת לזה ככה להתייבש על זה. מה שאני עושה עכשיו, אני פשוט מדביקה את השדרה של האלבום, אני מדביקה עליו חתיכת בד. בעצם הבד ישמור לי על האלבום שלא יקרה, זאת אומרת שהדפים יהיו חזקים מספיק. אני משאירה את הדפים עם הבד להתייבש, ובעצם עוברת לכרוך את הדף החיצוני, את הכריכה של האלבום. אני בוחרת בדף 12x12 וממקמת אותו במקום הרצוי ושמה דבק, מדביקה עם דבק. בדרך כלל אני מדביקה עם דבק PVA. הפעם פשוט השתמשתי בטאקי לאורך כל האלבום הזה. אז כל אחת יכולה לכרוך בדבק שנוח לה.
ברגע שסיימתי לכרוך את החלק האחורי, אני עוברת לחלק הפנימי בעצם, וחותכת לי חתיכה שתכסה את החלק האפור, את החלק שאני לא רוצה שיראו. אחרי שבעצם מדביקים את החלק הזה, כדאי ממש לתת לדבק להתייבש לגמרי, מה שאני לא עשיתי פה בסרטון הזה, כי רציתי לסיים אותו מהר. חייבים לדאוג שלפני שמקפלים בעצם את הכריכה, שזה ממש יבש, שהדבק יבש לגמרי. אז בעצם בזמן שהכריכה שלנו מתייבשת, אנחנו עוברים לדגם את הדפים הפנימיים, את הדפי קורנפלקס הפנימיים. אני כאן חתכתי דפים מדוגמים, סתם שהיו לי שאריות של דפים, שחלק אני לא אוהבת, חלק לא השתמשתי, או שרציתי לחסל אותם כבר. חתכתי מלבנים בגודל של 4 ו3 מיניות על 6 ו5 מיניות. כשאני מסתכלת על המדוגמים שבחרתי פה להיפטר מהם, התחשק לי להפוך את האלבום הזה לסגנון וינטג' יותר, אז אני מסטרסת את השוליים של הדפים עם וינטג' פוטו, כדי לתת לזה קצת מראה יותר מלוכלך, עתיק כזה. אז אוקיי, מה שקרה זה שבגלל שאני לא רציתי לחכות עד שכל הכריכה תתייבש לגמרי, אני מנסה עם העצם קיפול לעבור על הסימני החירוץ הקודמים שהיו על הקרטון קורנפלקס, כדי שאני אוכל לקפל את זה יותר בקלות. אבל בגלל שהכריכה והדף עדיין לא נדבק טוב לקרטון, אז הוא קצת מתרומם כשאני מקפלת. לי אישית זה לא מפריע, כי לא רואים את זה אחר כך, מכיוון שבעוד כמה שניות אנחנו נדביק את הדפים הפנימיים בתוך האלבום, ואז לא יראו בעצם את הדפים שמתרוממים. אז אני המשכתי לעבוד למרות שהיו את הקיפולים באמצע. מה שעכשיו אני רוצה לעשות זה בעצם להתחיל להדביק את דפים לתוך הכריכה. אז אני מתחילה בצד אחד של הדפים המדוגמים שכבר סידרנו, ואני מדביקה כל צד בנפרד, אני לא מדביקה אותם ביחד. מהסיבה שאני רוצה לראות שהאלבום נפתח כמו שצריך ושהכל בסדר עם המרווחים שאני נותנת לדפים. עכשיו שמה לב שבעצם הדבקתי את הדפים הפנימיים בפנים בצורה הפוכה. זאת אומרת שהכריכה שלי, שרציתי להשתמש בה כי אהבתי בעצם את הדף הזה, לא בעצם הפוכה, בעצם הדפים בפנים הם הפוכים, ולכן החלטתי לשנות את כל הכריכה ולנסות להרכיב איזושהי קומפוזיציה אחרת בכריכה ולא להשאיר את זה ככה כמו שרציתי. רציתי בהתחלה שזה יהיה רק עם הדף שקרחתי איתו, ושיניתי תוך כדי בגלל הטעות.
אז אני בעצם בונה את כל הקומפוזיציה ואת כל העיצוב של הכריכה של האלבום הזה מחדש, בגלל הטעות הזו. אני גם צריכה בעצם את הצד האחורי של האלבום גם להוסיף לו איזה חתיכת קארדסטוק או משהו, כי בעצם הציור שם הפוך, אז גם את זה אני אעשה. וזהו, ובעצם האלבום בפנים הוא אלבום די פשוט, אין בו פתיחות או דברים כאלה, והוא מוכן כבר להדבקה של תמונות. זהו, אז מקווה שנתתי לכם איזה רעיון מה לעשות עם קופסאות קורנפלקס או אריזות מזון שיש, ולהשתמש בכל מיני שאריות של דפים. וזהו, מקווה שנהנתם.